לנגוע בשיש קיסר, אסור, אסור, אסור. ממש אסור. זה שיש הכי טוב בעולם. ברור, הנה, קודם כל אני מצלם. תראי את הברק, תראי את הברק, וואו. תראה, הוא יודע איך לצלם, תראי את הברק. תראי את הברק, וואו. תשמעי, אני מופתע. אולי אני אקח את השיש לבית? לא אכפת לכם? אין בעיה, אני מוכן. היו מצבים כאלה, תשמעי, זה שיש טוב. תורה את הגלזורה, ממש יפה. לא, הוא גם קיבל אור. הוא היה קה, את לא זוכרת? אני תכף אראה לך. אתה מתרגל ל... זה עוד לא חזר ל... תראה, ברור, כי פה השמש, האור חמצן אותו. אין מה לעשות. אבל ברור שהוא קיבל אור אחר. אדון בלבית, תצלם גם את זה. לא, זה אסור, רק רגע. כי אז יהיה כפול, אתה יודע. רק רגע. וואו. מטלית, מטלית...